חדשות ספורט יום שלישי, 3 באוקטובר. היום במשחקים מרכזיים במחזור השני בשלב הבתים של ליגת האלופות נפולי מול ריאל מדריד 10 בערב. שידור ספורט 5, כאשר במחזור הקודם ריאל מדריד ניצחה 1-0 את אוניון ברלין משער של בילינגהאם בדקה 94. במשחקים מרכזיים נוספים היום במחזור השני בשלב הבתים של ליגת האלופות רד בול זלצבורג מול ריאל סוסיידד, אוניון ברלין מול ברגה, מנצ'סטר יונייטד מול גלאטסראי, קופנהגן מול ביירן מינכן. אתמול בליגה הלאומית הפועל רמת גן והעכו נפרדו בתיקו 0-0, מכבי יפו הפסידה 0-1 לכפר קאסם, עפולה וטבריה נפרדו בתיקו 1-1. אתמול בליגת העל במשחק שנעל את המחזור החמישי באצטדיון טדי הפסידה ביתר ירושלים 0-3 להפועל תל אביב, כבשו להפועל תל אביב אוסבל צמד וליוס כבש להפועל תל אביב. היום במחזור הראשון ביורו קאפ הפועל תל אביב מול לובליאנה הסלובנית. עד כאן ספורט לתחות. חג סוכות שמח לתחות.